2000 שנה בדיוק אחרי שישו נולד, ביישוב אפרת, ממש כמה קילומטרים ליד, התקיימה מסיבת סידור בעשה חיל. ככה קראו לבית ספר שלי, עשה חיל. שם עם ציפייה, כן. אז בשביל מי שלא מהציבור, בתחילת כיתה א' עושים מסיבת סידור, שזה בעצם האירוע שבו כל ילד מקבל את הכלי שאיתו הוא הולך להתפלל. וזה באמת מרגש, כי בתור ילד אתה סוף סוף רשאי לדבר עם השם לבד, בחשאי, להתחיל לייצר איתו קשר אישי, אולי גם להבין שהוא קצת אנושי. ואם אני אתרגם את זה למושגים שלנו, זה כמו הרגע שבו עושים לאלוהים follow. הבנו. אז האירוע המרכזי של המסיבה החשובה היא הצגה על הסיפור של רבי עקיבא. כולנו מכירים, החכם, רועה הצאן, וכמובן שלכל הכיתה היה רצון לגלם את הדמות של הרב, לזכות בתשואות של הקהל הנלהב. ושבועיים לפני, אולי שבוע, בקושי, ניגשת אליי בבוקר המורה שושי, נהגה קצת מוזר, במין סוג של שמחה. אתה רבי עקיבא, שיהיה בהצלחה. שתקתי, קפוא, מוכה תדהמה, ואז התחילה בגוף מלחמה. הראש אמר, זה כבוד, זה מרגש, והגוף רק צעק, הצילו, אני מתבייש. אז הלכתי הביתה, קצרתי קצת מחמאות, אבל לא הצלחתי להירדם, הייתי בסערת רגשות, והבוקר עלה, חזרה ראשונה, לקראת הערב הגדול בשנה. כל מסדרון, מבטים של קנאה, כולם בתוך הכיתה, אני בפינה. שושי לוקחת אותי הצידה, משאר הילדים, מניחה לי ביד, בוכתה של עמודים. כבוד גדול, זכות אדירה, תייצג בכבוד, אמרה המורה. והלכה. ואני עומד שם לבד, כולם בפנים ביחד, ואני בצד, עם כל הדפים ביד. וראיתי את רועי, שלוהק להיות כבשה, הוא קיבל תחפושת כזאת של צמר גפן, וניסה כזה ללבוש אותה, ולא ממש צלח. אז באתי לעזור, ורועי קצת הובך, והסתכלתי לו בעיניים, ומיד ידעתי. אני, להיות כבשה נולדתי. להיות חלק מעדר תואח, מגובש, לא יעלום בודד מלוטש. די, חיי הזוהר הם לא בשבילי, ואין דבר רע בלהיות קצת שולי. מה? כל אחד ומבנה הנפש שלו. וזה ממש בסדר שלא רציתי להיות רבי עקיבא. וחוץ מזה, ההחלטה הזאת גם הניבה הצלחה גדולה לתלמיד אחר שעד אותו יום לא ממש הסתדר. ברגע שאני ויתרתי על התפקיד הגדול, רועי ויינשטיין סוף סוף היה יכול לקבל הכרה ולהיות מקובל. וכל זה בגלל שהבנתי שלעשות חיל לא אומר להיות הכי בולט, הכוכב הכי זוהר, אלא להיות במקום שבו אני אפרח, גם אם זה לא מה שנחשב מוצלח. להיות כבשה, אבל מכל הלב. והאמת עכשיו, פה איתכם אני חושב שאני אוהב את הכבשה שהפכתי להיות. שאולי כדי לעשות חיל, מספיק פשוט לחיות. תודה.